שלום חברים, היום שעת סיפור. אני רוצה לספר לכם על רמות של תקשורת שיצא לי להתקל בהם במהלך החיים, ומה היה הסיפור מאחורי הרמה של התקשורת שגיליתי. אוקיי, אז פעם אחת הייתי בחוץ, ודיברתי כזה בקול נמוך כזה, משהו ביני לבין עצמי כזה. ובתגובה שמעתי מישהו מרחוק דרך האוזניים, שהוא גם כן מדבר בקול כמוני, שכדי שאני אשמע אותו באופן טבעי, היה צריך לצעוק. אני אשמע אותו ממרחק כזה, ולא, הוא הגיע אליי לאוזן, דיברנו חלש, הגבתי לו. אז זה סיפור אחד שבעצם אפשר להעביר קול דרך האוזניים למרחקים גדולים יותר. פעם אחת עם השכנים שלי זה קרה, שכן אחד ירד לי למטה, והוא ראה אותי יורד, אמר לי זה משהו ברוסית, או באוקראינית, אני יודע באיזה שפה. ותוך כדי שהוא דיבר, הרגשתי בדמיון, כאילו הוא שואל אם אני נוסע לרחוק, אם אני נוסע לרחוק באוטו. אז אני הגבתי, מה? קודם כל, אולי הייתי רגיל לתקשורת מסוג הזה של טלפתיה. מהטלפתיה אתה לא הבנת שזה שאלה. זה היה כאילו ציור שאני הולך מפה לשם. כאילו המצלמה מצלמת את הרכב ומתקדמת איתו לרחוק. מאוד מהר, זה ככה, בשנייה, בקו אווירי התקדם ליעד. אז אמרתי, מה? אז הוא עשה לי ככה, עם הידיים, כאילו הולך. אז אמרתי לו, כן, כן, דה, משהו כזה. אוקיי, זה היה פעם אחת. פעם נוספת, גם כן עם השכנים שלי, אני נמצא בחדר שלי, ואני חושב על דברים בחדר שלי, ופתאום השכנים למטה מגיבים לי בקול. מגיבים לי בקול על מה שאני חושב. זה גרם לי לחשוב שאולי הם מסוגלים לתקשר בצורה של טלפתיה של קריאת מחשבות. אוקיי, מה עוד? תראו, זה סיפורים מעניינים, אה? פעם אחת הבאתי לחתולה לאכול אבוקדו שלאסתי לה אותו. אז היה שם מהרוק שלי. היא ליקקה את זה. כי למה כשהבאתי לה לאכול אבוקדו ככה, אפילו שהוכח, ראיתי שהיא מתקשה ללעוס אותה. אין לה שיניים תוכנות, אין לה זה... בקושי יש לה שיניים. אז הבנתי שאם אני לא אעשה לה את זה, זה יקל עליה. לאסתי לה את זה, הבאתי לה את זה לעוס, היא דקקה את זה. יום למחרת היא ליטפה אותי והכניסה לי תחושה של בליעה של אבוקדו. אבל זה היה תחושה רוחנית כזאת, אני לא יודע איך להסביר את זה, זה היה מדהים, כאילו חוויה מאלפת. שחתולה יכולה לתקשר איתך, להגיד לך אני רוצה לאכול עוד אבוקדו. אוקיי. מה עוד? פעם אחת הייתי בחדר שלי והרגשתי שיחת ועידה עם אריאל ברג ועם עוד כמה אנשים. אריאל ברג הוא טוען שהוא מתקשר, וזה היה שיחה קצרה, אני לא זוכר בדיוק מה זה היה שם, אבל זה היה שיחת ועידה של כמה אנשים ביחד בטלפתיה. טלפתיה שהיא גם ויזואלית וגם גם בדמיון וגם בקול. זה היה חוויה מעניינת גם כן. ואז למדתי שיש בעצם רמות של תקשור, יש רמות של תקשורת שכל אחד מסוגל לעשות רמה מסוימת. יש רמות חיים שהם מובדלים ביניהם ברמות של תקשור. אני למשל לא מסוגל לעשות טלפתיה. מה אני מסוגל? אני מסוגל לדבר דרך הפה. יש אנשים שמסוגלים גם לדבר דרך הפה וגם בנוסף יש להם טלפתיה. אז זהו חברים, זה היה שעת סיפור להיום על איך למדתי על רמות של תקשורת, ונתראה בפעם הבאה. אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם לערוץ ולפות על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תכונים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. הדרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית יותר נוח לכם.